מה קורה חברים? ברוכים הבאים לפרק 56, מחזור לפני האחרון של העונה. יאללה, ישורת אחרונה, עוד שנייה מתחיל הפלייאוף. בואו נראה מי תתפוס את המקום בפליין ומי תעוף. בואו נרוץ. יאללה, תגידו לי שאתם רואים. רואים. טוב, יאללה, משחק די חסר חשיבות, וילרבן מנצחת בתשע הפרש את ז'לגריס. שתיהם איבדו סיכוי, עכשיו ז'לגריס איבדה סיכוי סופית. מבחינת פנטזי, מלאדון היה טוב עם 20, למרות שהוא התחיל בסערה, יכול לגמור עם הרבה יותר. פריס לי היה בסדר, 15, לייטי, סאקו גם, מספרים נחמדים. ז'לגיריס, פרנציסקו, 26, באמת. בשיא שלו, בירוטיס עם קאמבק, הוא כבר הגיע ל-4-9, כן? הוא נתן 20 פנטזי. זהו. ברזקיס היה בסדר, עם 14. יש לכם משהו להוסיף? לא, משחק חסר חשיבות, רק איפה בירוטיס היה כל העונה, זה פיסוס גדול של המאמן האיטלקי, טרינקיירי. אין מה להוסיף על המשחק, חוץ מהפנטזי ליה את מלאדון. ראיתי אותו עם 19 נקודות באמצע הרבע השני, כבר פתחתי שמפניות. בסוף הוא קרר אותם יפה מאוד. כרגיל. יאללה, אולימפיאקוס מפסידה למונקו בבית, הפסד מפתיע, באמת. וזנקוב, יש לי פה איזה טייק שעדיין לא מוכנים לשמוע, הוא שחקן טוב, הוא לא טופ 5 ביורוליג. פשוט הוא לא נצח משחקים, זה לא מספרים יפים וזהו. הוא היה כל המשחק על בלוסינגהם, כאילו, תטחן אותו, מה אתה עושה? לא יודע, לא הרשים, פיטרס היה סבבה, למה הספסל העיף את פל, ברצוקס שוב פעם מוותר על הסנטרים שלו, חוץ משתיהם באמת, אף אחד פה לא התרומם, רק פיטרס ווזנקוב. במונקו באמת הרבה שחקנים משחק טוב, בלוסינגהם היה טוב, טייס היה בסדר בפנטזי, אבל הוא באמת שיחק טוב, גם הסתבך בעבירות, ג'אטיה נכנס, אחלה משחק הוא נתן שם, ומייק ג'יימס חוזר לפריים, באמת דאבל דאבל, 11 נקודות, 12 אסיסטים, אחלה משחק, ניצחון, ואולימפיאקוס במשבר, 3 הפסדים רצופים כבר. מצטרף למילים, ניצחון גדול של מונקו, היה לי את הוויכוח הזה עם אלעד לפני איזה כמה שבועות לדעתי, וזונקוב אם הוא טופ מפעל או לא טופ מפעל, הוא מוכיח את זה כל פעם מחדש במשחקים שלו, הוא לא מסוגל לנצח, זה נכון, אבל העמדה שהכי בולטת שאין להם זה רכז. כאילו כל המשחקים, בסוף אתה רוצה ללכת ל-go to guy שלך, איזה גארד שחודר, יוצר, אין להם אחד כזה. אולי קנן אבנס, אולי ברגע שיחזור. אבל זה יעשה את ההבדל לדעתי בין, אפילו בין הצלבה לפיינל פור, אני לא רואה אותם, תלוי מי הם יוגרלו בהצלבה, אני לא רואה אותם עולים לפיינל פור בכושר הזה. טוב, אז אני אגיד שלושה דברים. אני אתחיל רגע מהפנטזי. אני לא יודע מה קורה ברצוקס בתקופה האחרונה עם הסנטרים, זה לא מוסבר. לא יכול להיות שרייט ופל משחקים במצטבר ביחד 20 דקות מול מונקו. לא הבנתי את הקטע המטומטם הזה של 20 דקות לשחק בלי סנטר. אני לא קונה את הפיטרס בחמש הזה. זה לא עובד. בסוף תוכנים אותם בצבע. זה דבר ראשון. דבר שני, הוויכוח על וזנקו באמת מעניין. אני כן חושב שהוא עדיין טופ מפעל, לא השחקן הכי טוב במפעל, אבל אני כן אמרתי את זה לכל אורך העונה. בסוף, כשמגיעים למשחקים צמודים ואתה מחפש את הכוכב, אין לאולימפיאקוס את הקנדריק נאן שיכול לנצח להם את המשחק. אני אמרתי את זה לכל אורך הדרך. אני עדיין חושב שזנקוב אדיר, אי אפשר להתווכח עם מה שהוא נותן. ודבר אחרון, שאפו לעמית. עמית אסף ממני 15 שקלים חדשים, הוא באמת הימר על מונקו במשחק הזה, שנצחו ביוון, למרות שאני באמת הופתעתי. וואלה, שאפו עמית. מחמאות מאלעד זה נדיר. יאללה, ביירן, זה במשחק מאוד חשוב במאבקים, ביירן מנצחת את פרטיזן, ובאמת כנראה סיכוי טוב שמחסלת לה את העונה. ברבע האחרון ביירן פירקו אותם, ביירן כרגיל, אדוארדס, באמת, גם בסוף סוף באחוזים טובים, אחלה 22 פנטזי, לוצ'יץ' הטוב, אובסט, שתי הסנטרים המחליפים, ברנקוביץ' והריס גם בסדר, באמת מכסים על בוקר, יופי של משחק נתנו פה, אפילו על נפייר מהספסל.
פרטיזן, אז טייריק ג'ון חזר, היה מצוין ב-17 דקות שלו, באמת מאוד יעיל, 19 פנטזי, סטרלינג בראון היה בסדר, וקרליק ג'ונס היה מצוין, אבל 24 פנטזי, אבל זה באמת, ברבע האחרון הם פשוט לא קלו, כאילו זה היה 24-11, באמת, הם הפסידו שם את המשחק, ויש סיכוי ממש טוב שהם פשוט מחוץ לפליין, כאילו, הם צריכים תוצאות שלא, כנראה לא יקרו גם. טוב, אני אסכם ככה, ביירן בדאבל גיים וויק מדהים, שתי ניצחונות מדהימים, למרות שלפני שבוע הם הפסידו שם לדעתי משחק בית מול ברצלונה, לא ברצלונה, הפסידו איזה משחק בית שם, שהיה די קריטי עבורם, ואם לא קנדריק נאן, אני חושב שקרסין אדוארד זה הסקנד גארד טופ 5 במפעל, העונה. הוא מועמד מאוד חזק מולו. קל אני שם אותו. חמישייה שנייה הוא בטוח, כאילו. כן, ברור, ההצגה הענקית של ביירן כנראה הבטיחו בטוח את המקום שלהם בשמינייה, וואו, באמת הצגה של קבוצה. קודם כל אני מחזק את מה שאמרת עמית לגבי אדוארדס, אני חושב שהוא לדעתי מגיע לו לזכות מה סיפור בין פלייר, באמת בקלות, השחקן המשתפר של המפעל, משחקן שהיינו צוחקים עליו על המינוסים שהיה נותן על ימין ולשמאל לפני שנה ושנתיים, השנה זה פשוט באמת מדהים, מספרים מטורפים, ודניאל אמר לי משהו מעניין השבוע על ביירן, אמר לי ולכם תצטרך בקבוצה, שביירן מינכן קבוצת ריצה מטורפת, באמת, ואם היא מצליחה לגרור את הקבוצה שמולה על המשחק ריצה, כמעט הקבוצה לא עומדת מולה ביורוליג בקצב הזה. באמת יש להם גאנרים, שאם אתה נגרר למשחק ריצה שלהם, אתה מפסיד את המשחק, אתה לא יוצא מזה. שפו, ביירן באמת, הביאו באמת משחקים מעולים. כן, אז בנוגע למה שעמית אמר גם, אז הם הפסידו באמת לבסקוניה, בבסקוניה, כאילו קיבלו שם טרחה, לא יודע, כמעט איזה 20 הפרש, לא יודע, שזה משחק שאפשר להפסיד, אבל אז הם הפסידו גם לפני בבית לאנדולו. אבל לא, הם עכשיו הבטיחו את המקום בפליין בטוח, כאילו הם עכשיו כרגע בשישייה, אבל פליין הם בוודאות. כאילו, הם לא יכולים לצאת מהפליין, וכנראה הם באיטיות בפליין, אז באמת במצב טוב. מגיע להם, ניצחו את ברצלונה בחוץ, משחק מוקש, את פרטיזן ראש בראש, מגיע להם להיות בשמיניה. יאללה, בהחלט. טוב, מילאנו כנראה כמו פרטיזן, הפסד שמחסל להם את הסיכויים. אחרי זה אני אסביר גם למה, נראה את הלוז. הם מפסידים לברצלונה, ב-10 בבית. אכזבה באמת, כאילו, זק לידי לא התרומם פה. מירוטיץ' היה גדול, ושילץ, אבל זה פשוט לא הספיק. זה היה פער משמעותי כבר מההתחלה, והם לא הצליחו לסגור אותו. ברצלונה, בריזואלה פה נתן את הצוגה, פנטר, שר הילד באמת פתח, אחלה פוטנציאל, אני לא יודע מאיפה מביאים את הילדים האלה באמת. ופארקר קצת יחזב את כולם, לא שיחק מספיק כי המשחק היה גמור, אבל אחלה ניצחון של ברצלונה שכנראה מבטיח למקום בפליין. ניצחון גדול, בברצלונה יש הרבה שחקנים כמו בריזואלה, ג'ואל פארה שנכנסים שם מפתיעים, אבל מילאנו זה צועק כל העונה שם שבאמת אין להם גארד, רכז, פותח, מוביל, שיכולים לסמוך עליו. יש להם יותר מדי שחקנים בינוניים ומטה, דימיטרוביץ', מניון, בולומר, זה שחקנים שאי אפשר לסמוך עליהם בכלל. וזה ההבדל בין הצלבה למקום 11-12. מסכים, גם המשחקים האחרונים מרגישים שהכוכבים של מילאנו לא הגיעו לעבודה, אז המשחק הזה מירו היה טוב ולידי לא, משחק שעבר לידי היה טוב, מירו היה נוראי, אין מה לעשות. ידענו שכדי שהם יגיעו לפליין הם צריכים להיות בכושר מצוין, שניהם, וזה לא קרה, ואין מה לעשות, הפסידו את זה המשחקים האלה. לא, אני רק אחדד שמירוטיץ' וזק לידי כל העונה הם מעל הממוצע ברמה מאוד גבוהה, פשוט הצוות המסייע שלהם חסר, והפציעה של ניבו היא משמעותית גם כן. לא, נכון, זה אנחנו מדברים כל העונה על זה. קודם כל מירוטיץ' ולידי היו מדהימים לאורך העונה, אבל ספציפית בשלושה משחקים האחרונים לא מספקים את הסחורה. אפשר לראות את המספרים, הם לא מצליחים להביא ביחד את המספרים, והצוות המסייע גם ככה חלש, אין הרבה סיכוי להתקדם ככה. אני חושב שזה בעיה, כל הכישרון שלהם בשתי העמדות האלה וגם בסמול פורד. ביורוליג אתה צריך רכז תותח ואתה צריך סנטר תותח. ואין להם את שתיהם כרגע. כאילו, זק לידי זה הגימיק יפה. כאילו, הוא אחלה, הוא פאוור פורד תותח, לא סנטר תותח. אבל בסדר, מילאנו הלכו.
יאללה, הקבוצה השנייה שאני אוהב, הנדולו מגרד את זה מול מכבי. וואי, משחק ביזיוני של הנדולו, באמת לא נצח את המכבי הזאת ב-15, אבל בסדר. מבחינת פנטזי, בריינט היה אדיר, היה איזה רגע ברבע השלישי, היו פיגור 10, הוא התעצבן, לא מסר יותר. תפר איזה 3 שלשות רצוף, הבין לאן המשחק הזה הולך, באמת היה עם 28 פנטזי. פואריה פתח טוב, ואחרי זה קצת ג'יי כהן דפק עליו שלשות, ירד לספסל, נתן לו טארו, שבאמת כיסח את מכבי בצבע, באמת 7/7. זהו, חוץ מזה, לארקין, חלש, באמת, 2/7, מעיף סתם שלשות, לא מנצל מיסמצ'ים, לא הבנתי כאילו. הוא עם ג'יי כהן באחד על אחד, הוא זורק עליו שלשה, מה אתה עושה? דריוס גם, בינוני, באמת, לא יודע, לא ממצים את הפוטנציאל שלו, למרות שיש 6 ניצחונות רצוף. במכבי, רומן סורקין, 38 דקות, לא נתן 27 פנטזי, ורוקס היה מצוין, גם 24 פנטזי. גם אין יותר מדי מה לדבר על מכבי על העונה הזאת. אין הרבה יותר מדי, אבל אם נחזור לפרקים הראשונים שלנו בתחילת העונה, אז באמת אמרנו, רומן סורקין זה העונה שלו, יחד עם רוקס, ובצד של הנדולו, הרוטציה שם, בשלב הזה של העונה נראה לי יותר מדי רחבה, כאילו יש שחקנים שמשחקים 30 דקות פלוס, ויש שחקנים שמשחקים 13. כאילו בוא, או שתצמצם ל8 שחקנים רוטציה, זה לא יעבוד לך בפלייאוף, הוא צריך להתחיל לצמצם פה שחקנים, דוזיה, או שאתה נותן לו לשחק או שלא, נאורה, די, תשחרר את השחקן, תעיף אותו, אי אפשר ככה, לוקה בנקי זה מאמן שאי אפשר, הוא לא יגיע רחוק, אני לא סומך על הנדולו שיגיעו לפלייאוף. לא, הם 90% הם בפליין, כאילו... בפליין הם מפסידים, אם הם בפליין הם מפסידים. לדעתי יש להם את רוב הסיכויים לתפוס את המקום השישי, אבל מסכים איתך, כן. וויליס ונוארה, תשחרר, תוציא אותם מהרוטציה, די, מספיק. בובואה זה גם, תן לו את 5 דקות לראות באיזה יום הוא היה מזעזע, כאילו לא צריך לשמור על צו, רק נזק הוא עשה, והוא עדיין נתן לו 18 דקות. טוב, אמרתם הכל, מלבד זה שבאמת בנקי נהיה את המשחק גרוע, גם כאילו הוא לא הכריח את השחקנים שלו לנצל מיסמצ'ים, אין מה לעשות. בסוף, לארקין לא יכול להיות שכל המשחק בלאט שומר עליו, או דיבר דולומאו, והוא לא חודר, לא יכול להיות, לא מצליח להבין את המשחק הזה, וגם אורטרו, רוב הנקודות שלו היום מריבאונד התקפה, באמת, אין שום תרגילים לגבוהים, מכבי משחקים בלי סנטרים, פה אריה בדקות ששחק היה מצוין, התקפית. אבל לא, אני לא מבין את הצורת משחק שלהם, פשוט לא מפעילים את השחקנים שם כמו שצריך. לא מובן מה קורה בקבוצה הזאת. אבל שורה התחתונה עשו ניצחון חשוב, בסוף זה השורה התחתונה. יאללה, מוליכה חדשה, פנר, מנצחת את בסקוניה. בסקוניה די צמצמו בסוף, אבל באמת משחק קליל פנר, מקולום נפצע בגב. אז ככה קרס פה מבחינת הפנטזי, אבל שוב פעם אין פה יותר מדי מה לדבר, נייג'ל אייז, וזה מתחלק פה די יפה בין שאר השחקנים, אז באמת קבוצה שהיא מאוד בעייתית לפנטזי, ובבסקוניה זאווארד היה סטוץ נחמד, אבל חזר לעצמו, עם -5 ככה יפה, ופה באמת פורסט, לא יודע, שאני לא בוחר בו אז הוא דאבל, שאני בוחר בו הוא 5, לא מבין את השחקן, אבל הלך לדאבל דאבל, גם מונק היה טוב לשם שינוי, גם הוא בצניחה אבל, גם עוד קבוצה שסיימה את העונה, אין על מה יותר מדי לדבר. טוב, אני רק אציין שאם הפציעה של מקולום היא משמעותית, זה ממש קריטי עבור פנרבחצ'ה, באמת הוא היה אקס פקטור מהספסל, בולדווין בעונה הזאת, הוא לדעתי לא יצליח למשוך את פנרבחצ'ה יותר מדי בכושר שלו, אז ככה שאם מקולם פצוע, אז הכל נופל על גודוריץ' בעונה מעולה, כן? אבל לדעתי זה לא יספיק. אתה יכול להמשיך. אלעד, זה לא הקבוצה המקום ראשון הכי חלשה שהייתה ביורוליג השנה? אני אומר לך בכנות, אני באמת לא יודע איך הם מקום ראשון. כאילו אני פשוט זוכר בעונה הזאת יותר מדי פרקים שהם היו נראים ממש רע במשחקים שלהם. לא מצליח להבין איך הם מקום ראשון. אבל בסדר. מגרדים את הניצחונות. ממש. יאללה, הכוכב, עוד קבוצה שהסתבכה, הפסידה לריאל בבית, זה התחיל עם איזה 14-0, כאילו רבע ראשון באמת מוחץ, 22-9, חזרו לעצמם בסוף, אבל זה כבר היה מאוחר מדי,
מבחינת פנטזי, אז מקנטייר פה מתחיל קצת לחזור לעצמו בתקופה האחרונה, 17 פנטזי, 24 נקודות. קצת חסר לי הניהול משחק, כאילו, הוא לא קלעי, אבל זה שלא כבר. קליניץ' היה בסדר 12, פטרוסב 10, ביחס לזה שהוא מול טווארז זה נחמד. בריאל, אז טווארז קצת מתחיל לתת הטון, 19 פנטזי, היה מצוין בפתיחה, באמת חזר לתת ריבאונדים, אחלה דאבל דאבל, 10-14. יול מהספסל גם טוב, קמפצו, אבלדה, גם משחקים נחמדים. זוניה ומוסה קרסו, אבל אנחנו מכירים אותם כבר, זה לא שחקנים לפנטזיה השנה. וריאל מדריד התחילה את הריצה שלה, שכנראה תיגמר בפליין עם ביתיות. המפתח זה טווארס בכושר טוב ולא עושה שטויות. באמת, אני לא זוכר משחקים כאלו שזוני, עמוסה ודק משחקים 20 דקות פלוס ונותנים 11 נקודות במצטבר. 12, זה כאילו לא הגיוני, והם עדיין הצליחו לנצח. באמת שאפו לריאל, אבל זה גם לא יחזיק מים לדעתי, בכושר כזה. כן, אני מסכים עם עמית, בסוף נקודת האור פה זה טווארס, הוא בכללי בשלושה ארבעה המשחקים האחרונים באמת מציג יכולת אדירה. פחות מודאג מאזוניה ומוסה, אני חושב שברגעים המתאימים הם כן יתחילו להתעלות על עצמם, אבל גם, מקווה שיצמצמו פה קצת הרוטציה, כל היולים, פליז, NDA, שמנדיה, לא צריכים לקבל הרבה דקות, צריכים לרוץ עם החמישה הראשונה, את ה-25 דקות, והשאר שיקבלו פירורים, לא יותר מזה. אני לא מסכים איתך לגבי יול, יול זה שחקן נשמה, תמיד נותן משהו, תמיד נותן אקסטרה, והוא תמיד טוב שהוא משחק מהספסל, אז הוא לא הבעיה שלהם. הבעיה שלהם זה במקומות אחרים לדעתי. יול היה סתם שם קוד, אני מדבר באופן כללי, צריך לצמצם שעות הרוטציה. להתחיל להריץ את השחקנים את החמישים. אלעד, רק שתבין, אתה מבין, טווארז אף אחד לא יגיד שווזנקוב יותר טוב ממנו. אם אני צריך לעשות דראפט, אני בוחר אותו לפניו. הוא משפיע על המשחק. עוד פעם, השאלה על מה אתה רוצה למדוד, פנטזי או משחק? לא בפנטזי, במציאות, נכון, אבל טווארז, אתה יודע מה הוא נותן בפיינל פור, אתה יודע איך הוא יכול, ראינו את התצוגה של ה-37 פנטזי מול ברצלונה לפני איזה 2.5 גמר, ברור, טווארז יכול לנצח את המשחק לבד, כשהוא בכושר שיא. טוב, יאללה, אלבה, וירטוס, לא ניכנס לזה, משחק של 44 הפרש. לא יודע איך זה הגיוני, אלבה עוד היו בסדר בבית לאורך כל העונה, וירטוס היו מזעזעים, נגד מכבי לא צריכו לקלוע סל, באו לפה, קולים לי 35 נקודות ברבע. אין פה יותר מדי גם בפנטזי, לא ניכנס לזה. יאללה, ניצחון משמעותי של פריז, שבגדול היו בסכנה לפליין, וזה כנראה הבטיח להם את הפליין לפחות. הם נצחים את פאנה, 3 הפרש, פאנה עשו קאמבק מטורף בסוף, אבל זה לא הספיק. בפריז דקה, שורטס כמעט עם טריפל דאבל, כאילו 36 פנטזי, באמת, אני מתקשה, איך, כאילו, הוא השחקן היחידי, אין דאבל אפ, אם אין כלום עליו. באמת, הוא חגג פה בצורה לא רגילה, והצטרף אליו ינטונן, שגם היה טוב עם 18, בפאנה זה כרגיל יש את החבר'ה הקבועים, נאן, שעוד משחק טוב 31, סלוקס חזר 27, והרנן גומס תמיד איכשהו מגרה את הכמעט 20, אבל מלמטה. וזהו, פאנה גם במשבר, הם לא נראים טוב, אבל אני סומך עליהם בפלייאוף. לא יודע, הסגנון של התאמן העונה, לא יודע, לא מסתדר לי, הם זורקים המון שלושות, כאילו, היחס שלושות לשתיים זה כמעט 1-1, זה לא מסתדר לי הדברים האלו, אבל כן, אי אפשר לעשות דאבל אפ על טי.ג'יי שורטס, משחקים בחמישייה שכולם קולים מבחוץ, וקשה מאוד להשאיר מישהו פנוי, אבל באמת, דווקא יש להם דווקא את השומרים היותר טובים, ג'ריאן גרנט ונאן לא רע בהגנה, שיכולים כן לשמור, מאוד מוזר הקטע הזה שלא מצליחים לעצור אותו, אבל פריז כל הכבוד, באמת אחרי ההפסד בשנייה האחרונה לפנרבחצ'ה, חשבתי שזה ישבור אותם, אבל זו עוד התערבות מוצלחת לטובתי, מול אלעד. שאפו לעמית שיצא במאזן חיובי השבוע הזה. אני לוקח לי פה רק את שורט, באמת זה שחקן שאני באופן אישי מאוד לא מתחבר אליו, למרות המספרים והעונה המטורפת שהוא עושה. לא יודע, כל פעם שהוא קופץ עם הג'אמפ המוזר שלו, אני חושב שהוא הולך לפגוע במישהו בקהל, אבל באמת הוא נותן מספרים
במשחקים האחרונים במיוחד, מה, באמת, שפו, מטורף. וואלה, אני הייתי בטוח שזה הנפילה שלו, המשחק הזה. אין מה להגיד, באמת, כל הכבוד. כל הכבוד לפריז, באמת. למרות הסגנון משחק הפרוע שלהם, הם אשכרה מצליחים לנצח את פאנה ביוון. זה MVP של היורוליג לדעתי. חד משמעית, חד משמעית. כן. או וזנקוב, זה תלוי. טוב, בואו דקה נסתכל על הטבלה. בגדול, אפשר להגיד שביירן, החמישייה הראשונה, לדעתי היא סגורה, כי ביירן יש להם את מכבי, אני מאמין שהם יצליחו לנצח את מכבי ויסגרו את עצמם בחמישייה. אתה רוצה להתערב על זה? מה אתה רוצה לקחת? מה אתה רוצה? הנה, עמית כבר קפץ, כסף קל. לא, רק רציתי למרות להוציא שמכבי מה פעם אחרונה הוא לקח, אז הוא לא אמר להם וואלה, תודה. מכבי מותחים, מכבי מותחים סמור. אבל זה מכבי בבית, אתה לא מקבל פה פלוסים, זה מכבי בבית. אלעד, אני מוכן לתת לך +4. מה זה, מכבי בבית מול ביין? מה זה +4? נקי, מה? נקי, אני לא רוצה פלוס. אתה לא רוצה? אני ביירן. מכבי בבית אבל, אני שואל שוב. מכבי בבית. כן, יאללה, תרשום. רשמתי. יאללה, רשמתי. אתה רוצה קרסן אדוארדס מול רומן? רומן זדורוב, איזה רומן? רומן אליק, חס חלילה, גם לא זדורוב. יאללה. זה, לביירן, אז יש עכשיו מכבי, ואז יש להם בבית פנר, שזה משחק קשה, אבל בבית הם מעולים, אז ככה שהם יכולים לעשות 2-2 ולהבטיח את המקום החמישי. בגדול, כמו שאתם רואים, יש הפרש של 2 בין מקום 11 לעשירי, וכל הקבוצות 7-10 יש להם איזה וירטוס או אלבה, פריז לדוגמה משחקים מול ריאל מדריד, אז זה בכלל אחת מהם ישר תעלה כבר, אז זאת אומרת שפרטיזן ומילאנו כנראה בחוץ, לא מאמין גם שהם יעשו 2-2, אז בגדול זה המצב. הנדולו גם, יש להם משחק עכשיו בפרטיזן, ואז יש להם ז'לגיריס בבית, אז הם גם פחות או יותר מובטחים. אז זה המצב, ולדעתי נאלץ להיפרד מפרטיזן ומילאנו. לא יבכה על זה. זהו, יש לכם משהו על הטבלה? לא, אני מסכים. בהנחה שהטבלה נשארת כפי שהיא, 7-10, לצערי אני חושב שפריז והכוכב האדום ייפרדו מאיתנו. כן, משחק אחד הם לא ינצחו, בטח בלי ביתיות את הספרדיות. אולי הנדולו תירד, אבל גם הנדולו בטורקיה זה לא משחק קל. אבל זה הטבלה. טוב, יש עוד 2 משחקים. בואו נסתכל דקה על המחזור הבא. יאללה, זה מתחיל ביום רביעי. פנר מארחים את ברצלונה. עדיין אין ליינים. לדעתי פנר בבית מנצחים, הם עכשיו בקרב על המקום הראשון. כאילו הם צריכים את הניצחונות. לא יודע מה זה ייתן להם, מקום ראשון כרגע מסדר לך את ריאל מדריד, בהנחה שהם מפסידים לברצלונה בפליין, אז ככה שזה לא איזה משהו מיוחד, אבל אני עם פנר בבית. אני לדעתי זה המשחק שמאסט של ברצלונה, באמת אם אריק מקולום לא משחק זה מאוד קריטי. קווין פנתר פה צועק לשמיים שייתן משחק פה. אני חושב שברצלונה יש להם יתרון בכל עמדה לפנרבחצ'ה פה בהרכב. אין לי מה להרחיב פה פנטזי, אני הולך פה עם פנר. טוב, יאללה, זה ביום רביעי, יאללה, יום חמישי, ז'לגריס מארחים את פרטיזן, ז'לגריס, כמו שראינו בטבלה, סיימו את העונה. פרטיזנים יש להם איזה חלום, הם צריכים לנצח 2-2 ולקוות לתוצאות. אני חושב שפרטיזן יעשו את זה, זילקו ייקח את השחקנים לקצה, אז באמת הייתי הולך עם השלישייה שלהם, שזה טייריק, קרליק וסטרלינג בראון. ז'לגיריס, אולי זה הזמן להיפטר מפרנסיסקו, כאילו, בגדול הם סיימו את העונה, כאילו, לשיקולכם. לדעתי זה, ז'לגיריס תמיד משחקים טוב בבית, פרטיזן קבוצת חוץ מאוד חלשה, כמו שראינו כל העונה, אני רואה פה דו ספרתי ז'לגיריס, אחלה ספן פרנסיסקו, משחק מעולה, ביירוט ייתן פה בראש, פרטיזן באים גמורים, אין להם על מה לשחק באמת. לא יודע, אני עדיין הולך פה עם פרטיזן, אני חושב שהם יעשו הכל כדי להשאיר את הסיבובים שלהם בחיים. טוב, יאללה, מונקו מארחת את פאו, בוא נראה יש להם סיכוי בטבלה, אולי להדביק אותם. כן, הם שוויוני, בגדול זה משחק מי שמנצחת מקום שלישי כנראה, כי אולימפיאקוס יש להם 2 משחקים קלים. אני פה חושב שמונקו יגרדו את זה, הם ילכו אולין על המשחק,
מייק ג'יימס, טייס, באמת בשחקנים, אלפא דיאלו גם יכול לתת פה. בפאו, שטנאן וארלן גומז אולי הייתי נמנע ממנו במשחק הזה. אבל אני מונקו פה, בבית הם יעשו את זה. מונקו בבית לאחרונה לא משחקים טוב, במיוחד בבית הם לא משחקים טוב. ג'רן גרנט זה אחלה סטופר עבור מייק ג'יימס, אני לא רואה פה משחק סקור מאוד נמוך, לא משחק מומלץ לפנטזי. אני כן חושב ששתי הכוכבים ייתנו, שזה קנדריק נאן ודניאל טייס. דניאל טייס זה הכוכב שלי. רק צמוד מאוד, לדעתי זה הולך להיות מאוד מעניין. לא יודע, אני הולך על מייק ג'יימס פה, נראה לי הוא יבוא להמשיך את השטף שלו, וממש בפורמה ממש טובה. שחקן שהייתי מרים פה. רק לא ציינתי מי תנצח, אני חושב שפאנה תנצח, זה משחק מאוד קריטי עבורם. מי שתפסיד יכולה לרדת אפילו למקום חמישי פה. בתיאוריה כן, אבל צריך לראות מה המשחק האחרון שלהם, כאילו, ומה המאזנים מול ביירן. יאללה, ביירן מכבי, קצת הזכרנו, אני פה גם עם ביירן שבחוץ ינצחו. אחלה משחק לפנטזי, צריך לראות פצועים במכבי, בגדול רומן, רוקס, אדוארדס, אפילו לוצ'יץ' וויטמן. אחלה משחק לפנטזי, שתי קבוצות שאוהבות סקור גבוה. ניצחון קל לביירן, אפשר להתקדם. אלעד? נדבר. קונטיניו. התערבנו כבר, הכסף על השולחן. יאללה, ריאל מארחים את פריז, ריאל בבית אני תמיד איתם, מעניין גם עם שורטס פה ייתן, למרות שאני מאמין שכן ייתן, המשחק שעבר הוא לא שיחק ומאודו לא נתן פה 35 פנטזי, ריאל לא בדיוק השומרים הכי גדולים, אבל אני עם ריאל מדריד שינצחו בבית ויבטיחו את הפליין. ברגע שטוואר משחק והוא סוגר את הצבע, אז יהיה להם יותר קל לריאל מדריד לשמור אותם בחוץ שם, רק את הגארדים, לעמוד בחוץ, הצבע יהיה נעול, וזה המפתח פה, אני לא חושב שטי.ג'י שורטס ייתן פה משחק טוב, בפיק אנד רול הם ישמרו אותו די טוב, שחקן שאולי כן הייתי שם פה, אולי זה מריו איזוניה, יש לו פה מצ'אפ אדיר נגדם, נגד כל הפאור פורורדים פה, מוסה ביום טוב הייתי הולך איתו, אבל מוסה בכושר נוראי כל העונה, אז מריו איזוניה נראה לי זה השם פה. יאללה, טוב, זה יום משחקים האחרון, יום שישי. אלבה מארחים את אולימפיאקוס, לדעתי אולימפיאקוס מנצחים בקלילות, הם צריכים את הניצחון, סך הכל לפנר יש משחקים לא קלים, צריכים לעשות 2-2 ואני מאמין שפנר יפסידו אחד, אז ככה הם ילכו על ניצחון, וזנקוב כמובן, אין מה זה להרחיב. אני חושב על שחקן כזה שאין לה הרבה, פיטרס, הוא אחלה, הוא בכושר טוב, הוא משחק גם עכשיו קצת בסנטר, אני מאמין שאם משחק 20 דקות הוא יכול לתת. אלבה ברלין, אין על מה לדבר, כאילו. לא, אני מסכים איתך, יהיה פה דו ספרתי אולימפיאקוס, אני הולך פה על שם, אין הרבה אנשים אותו, זה מקיסיק, הוא אוהב את המשחקים האלו, עולה מהספסל, 15-17 דקות, יתחן אותם, אין באמת שומרים באלבה ברלין, זה משחק מס לאולימפיאקוס, זהו, קפטן מומלץ, ברור שזה וזנקוב, זה ה-obvious. טוב, נראה לי זה המשחק הכי חשוב של המחזור, עם כל הכבוד למונקו פאו, שזה משחק על מיקום, אבל זה באמת משחק על לעוף מהטורניר, הכוכב מארחים את אפס. לדעתי הסיכוי של פרטיזן זה עם הכוכב, כי אחרי זה המשחק הבא שלהם הוא מאוד קשה, אז הסיכוי שלהם זה המשחק הזה, עם הכוכב יפסידו. אז ככה הכוכב מארחים את אפס, יש פה יתרון לאפס בשחקנים, אבל הכוכב בבית, אני חושב שהם יכולים לעשות את זה, לא יודע, אין לי אימור פה, אני חושב שאפס יותר טובים, אבל מבחינת שחקנים, אז אלייג'ה בכושר מטורף, הוא היחידי מאפס, ואולי פה אריה, לא יודע, ובכוכב פטרוסב, אני מאמין שהוא יחגוג, ומקנטר בכושר טוב. אז זה באמת עוד משחק של הנדולו בבלגרד, פעם קודמת מול הפרטיזן, זה נגמר דו ספרתי גבוה לנדולו,
אני לא חושב שזה יקרה, למרות שיאניס מכין יסודי את הקבוצות שלו, ואני לא מאמין שזה יקרה אותה טרחה כמו שפרטיזן קיבלו, ובאמת מקנטייר, הכל יהיה תלוי בו. אני כן חושב שהכוכב, כאילו בראש שלי זה אנדולו מנצחים פה קל עוד פעם 20 הפרש, אבל בכל זאת בבית אני לא מצליח, לא מאמין שיהיה פה טרחה, אבל אני הולך פה עם אנדולו כי הם פשוט קבוצה יותר טובה. שתבין, אם הנדולו מנצחים, המשחק הבא של הכוכב זה מול פאנה, בפאנה. זה כנראה 0-2 הם עושים, יש סיכוי לפרטיזן ומילאנו. זה צריך לבדוק הפרשים ומאזנים פנימיים ומה שיהיה פה, אבל הכוכב לדעתי בצרה, זה המשחק שהם צריכים להתאבד עליו, כמו שנאמר. כן, חד משמעית, אבל בלי בולומבוי, עוד פעם, זה צבע מאוד קצר, ובאמת באנדולו יש שם יתרון בולט בצבע, ושוב, כמה נדוביץ' לא בעונה טובה, ותיאודוסיץ' בעונה חלשה, ודו סנטוס, מי יביא שם את הנקודות? כי אנדולו כן קולים את ה-80-85 נקודות. טוב, זה כן, אבל מצד שני, הנדולו לא בדיוק יודעים לנצל חוסר בצבע, ראינו את זה מול מכבי, אבל כן, אני איתך עם הנדולו. טוב, משחק חסר חשיבות, שהוא אחלה לפנטזי, בסקוניה מארחים את וילרבן, זה גם יכול להיות אופציה למאמן, בסקוניה בבית הם מעולים, תמיד, וילרבן בכושר טוב, אז ככה מלאדון, מונקה יכול להפציע פה באיזה קאמבק פנטזי יפה, מרקוס לאמיצים בינינו, סאקו, באמת, אבל משחק חסר חשיבות מבחינת הספורט. כן, משחק עם פנטזי גבוה, כל מי שציינת אחלה. אני הייתי מציע לאילת פה התערבות, אבל אני רואה שהוא לא נמצא, אז תתזכר אותי אחרי זה, אני אזכיר לו. יאללה. טוב, עוד דרבי איטלקי, וירטוס מארחים את מילאנו, מילאנו אם היא רוצה לחלום, היא צריכה לנצח. וירטוס גמרה את העונה, אז אני אלך באמת עם הקבוצה שצריכה לנצח, מילאנו. לדעתי זה טרף קל למירוטיץ' ולידי, למרות שהם יקרים, אפילו שילץ. באמת, וירטוס מזעזעים. למרות הניצחון על אלבה, אז אני פה עם מילאנו, ובכיף עם השלושה פורדים פרימיומים. אני לא חושב שילך להם קל פה למילאנו, בכל זאת זה דרבי איטלקי, וירטוס בבית, לא פריירים. ביניהם הם יראו, זה כמו מכבי הפועל, תמיד שהם רואים אחד את השני, לא משנה באיזה כושר הם באים, תמיד עושים צרות. וואלה, סקור נמוך מאוד, אני לא רואה פה חגיגת פנטזי, אולי 70-72 כזה למילאנו, סל עם הבאזר של שילץ. אחלה, קונה. לא, אני לא חושב שהם משחק קל, אבל המשחקים האלה מרגיש לי מי שצריך לנצח, מנצח. טוב, בוא דקה נראה רק את הסתם ברפרוף. המחזור הבא נראה אם לפרטיזן יש סיכוי בכלל, פרטיזן ומילאנו צריכים 2-2. אז פרטיזן יש להם אחרי זה ריאל בבית, שזה אפשרי, ומילאנו בסקוניה בבית. אז לדעתי הכוכב בצרות גדולות. כמו שאני רואה את זה, ברצלונה ישיגו ניצחון, יש להם וירטוס, פריז יש להם את אלבה, ישיגו. כמו שאני רואה את זה, הסיכוי היחידי זה באמת הכוכב, שיעשו 0-2. זה הסיכוי הכי גדול. גם הנדולו בסיטואציה יכולה לתת פה 0-2. לפי הסיטואציה של אלעד. הם לא יפסידו לז'לגריס בבית לדעתי. הכל יכול לקרות בעולם הכדורסל. בבית הם לא מפסידים לז'לגיריס. רק אני אציין לך שהם הפסידו שנה קודמת בפליין, בבית. בפליין, בסדר, אבל בפליין על הקבוצה השנייה יש מה לשחק. אין לז'לגיריס על מה לשחק. אני באמת חושב, פרנסיסקו 2 עבירות, החטיש לשעה, יאללה טוב תנוח, תן לגדרייטיס לעלות. ואתה יודע איך זה נגמר. לא יודע, לדעתי, אם הוא יצטרך את המשחק הזה, הוא יתחן אותם. תליישה את כולם, תגרדו לי אותו. אלעד, מקודם לא היית, אבל תראה לנו רגע את המשחק של בסקוניה מול מלאדון. בסקוניה מול וילרבן, עמית יש לו הצעה והוא לא מסתכל. אלעד, אני נותן לך 2 הצעות, תבחר אחת. אתה איתי? הוא איתך. פנטזי, אני עם +4 על מונקה מול מלאדון. אתה מלאדון, אני מונקה. האופציה שנייה זה קרב שלושות, מרקוס האווארד, מול איזה שחקן שאתה רוצה מיליון.
לגבי הקרב שלשות, גם אם תיתן לי 5 שחקנים של וילברן מול האוורד אני לא לוקח. בוא, זה, מה אחי, זה כמו, תגיד לסטחי לשחק איתי פוקר, אין לו באמת סיכוי. ולגבי מונקה, לא יודע, +4 זה הרבה, אני צריך לחשוב על זה. 3. אל תתערב. לא יודע, 4 זה לא מעט. שמע, מונקה רגע, בפורמה. בוא נפתח את הממוצעים, מה? לא אותי קבוצה ממוצעים, עונתי, מה? אני לא איש של סטטיסטיקות. אז הנה, אני אבדוק לך שנייה. נו, הנה, אני אבדוק לך. תבדוק אתה מונקה, אני אבדוק מלאדון ממוצע פנטזי. אני מונקה? מלאדון 21. אה, כנראה שאני צריך פלוס גבוה יותר. לא, מה יש לך? מונקה יש לו גבוה. למרות שהוא דפק איזה... הוא דפק מינוס באחרון. מונקה... הנה, +3, בול. אני אוהב את החיש... זה +2.3 על סרט. בסדר. מעגלים למטה תמיד, זה ידוע. יפה, אז +2 אני לוקח. טוב, תחשבו על זה, יאללה. איזה הצעות. יאללה, בוא נראה את הקבוצות. בוא ניקח 2 שחקנים. פנטזי, אני, מרקוס האוורד ומונקה, אתה מלאדון וזה וסאקו. קולו. וזה קולו. סאקו. מה סאקו אחי? הוא לא עושה כלום סאקו. מה סאקו, 5 ריבאונד, 5 נקודות, זה לא עושה כלום. זה 0 טעויות. תכלס, הוא לא טועה. הוא לא עושה כלום, אבל הוא לא טועה. הוא לא עושה כלום אחי, הוא לא עושה כלום. טוב, יאללה, בוא נסתכל על הקבוצה שלי, מה היא עשתה. נתן עם ההתערבויות, אחרי זה נסגור את הפינה. רגע, אלעד, שנייה, אני חייב לעצור אותך. אלעד, לא פרגנת על נייג'ל אייס בפרק? אחרי שהציל לך את התחת על הפנטזי בשלושה האחרונה? תספר את הסיפור, תספר. למה אתה לא מספר כלום? אתה איזה יבש, תספר. צודק, אז רגע, אני אספר. וואלה, תקשיבו. תספר את ההתערבות גם. רגע, אני אספר. יש לנו מסורת של התערבויות כל מחזור, קצת להוסיף גם כסף לכיס וגם קצת להוסיף עניין. אז התערבנו על פנר מול, תזכיר לי? פריז. התערבנו פנר פריז, בלי ליינים, ניצחון רגיל, נכון? לא, איפה הלכת? איפה הלכת? טי.ג'יי שורטס מול נייג'ל אייס פלוס 2 מדד נראה לי, או 4, לא יודע, כמה תתיחה. פלוס 4. נכון. ונייג'ל אייס עם השלושה שהוא דפק בשנייה האחרונה וניצח את המשחק, הביא לי בדיוק את פלוס 5 מדד. לא, זה לא היה ככה. אתם הייתם בטקו. ואם הוא היה מחטיא את השלושה, עמי אתה מנצח. בגלל שהוא קלה, אתה ניצחת. משהו כזה. לא, אם הוא היה מחטיא זה היה טקו, וקלה זה ניצחון. עכשיו, אלעד, מדד פנטזי של נייג'ל אייס, זה היה 1 בתחילת הרבע הרביעי. ואלעד, כרגיל עם העין שלו, כבר עשה לי 1 מ-1, אבל ידעתי שהוא יתפוס, זה היה ברור. כן. טוב, תן לי להציג ראשון, למה הילד שלי החליט לעשות לילה לבן, אז אני אציג ואני אלך אליו. אז ככה, וואי, לא רואים את זה כלום, רגע, חכו שנייה. וואי, אני לא יכול לגעת בזה, רגע, תנו לי את שנייה. יאללה, תגידו לי שאתם רואים, אני מגדיל, אתם רואים? כן. טוב, היה לי מחזור מעולה, 2.7 רווח, 183 נקודות. סאקו 15, מלאדון היה קפטן 33, לא מצטדק, וזנקו ב-24, בריזואלה מצוין עם 28 כמעט, גודוריץ' היה סביר מינוס עם 10, בריינט היה אדיר עם 30, סורקין בספסל עם 27 מצוין, האוטראו עם 23 בערך, רפיקי נתן 5, פטרושב 10 ושרס נתן 10. טוב, מחזור הבא, מוציא כרגע את שני הסנטרים, את האוטרו ואת סאקו, מכניס את טייס ודייביס מול ז'לגיריס, והוצאתי את בריין והכנסתי את אדוארד, ומאמן לאסטו כרגע. לא כזה מרוצה מהחילופים, בסוף הוצאתי שחקנים שנתנו, אני עדיין שוקל איך אני אצדר את זה, אבל זה לבינתיים. יפה מאוד, אהבתי. יאללה, תמשיכו. ציון עובר. טוב, עד שאתם תראו, בינתיים אני אקריא, אני עשיתי 182, 1.8 ערך, טייריק ג'ון סנטר 19, וזנקוב 36 קפטן, ארלן גומז 18, קרליק 24, בריין 30, סורקין שחקן 27, ברסדקיס 14 קוצץ, פטרוסב 10 קוצץ, סאקו 15 קוצץ,
מרקוס האווארד האגדה, -5 קוצץ, אח יקר, חבר של עמית, ולוקה בנקי מאמן 10, אכזבה. ככה, החילופים, לוקה בנקי יצא, שנייה פה, יש לי פה תקלה, יאללה. לוקה בנקי יצא, נכנס ברצוקס, יצא הסנטר סאקו, נכנס דניאל טייס, ארנן גומז גם יצא, ותכף נראה מי ייכנס, ארנן גומז יצא, ומרקוס האווארד יצא. אז בינתיים הבאתי את טייס, כרגע אני מתלבט, יש לי אני מביא את גודוריץ' ופיטרס, או זה האופציות, הנה אני אשאל אותך עמית, יש לי 2 שחקנים, זה או גודוריץ' ופיטרס, או להביא פרימיום מהמשחק הראשון, שזה פנטר וגיפאי, או אייז וטונות, או ללכת על 2 מברצלונה, שזה ג'בארי פארקר ובריזואלה. שומע עמית? כן, עכשיו אני איתך. בטוח ג'בארי פארקר, בטוח לא. הוא לא בכושר טוב, הוא לא יציב. גודוריץ' זה מאסט, באמת, הוא השחקן בכושר הכי טוב בפנרבחצ'ה. הכל עובר דרכו, הכל. והשחקן המשלים שלך זה פיטרס. פיטרס. לא יודע, פורד ב-8-9, לא ראיתי משהו אחר, כאילו פיטרס היחידי שיכול להתנפץ פה. בונגה. בונגה, עזוב, בונגה זה לתחילת עונה. פיטרס. זה בגדול הקבוצה. עמית, אתה מציג את ההצגה שלך? כן. שנייה. טוב, נעשה share screen. פה. שנייה. תגיד לי שאתה רואה? כן, רואים. טוב, לא לצחוק עליי, אבל לצערי, עשיתי רק 118 נקודות, עליית ערך 1.9, תכף תבינו איך זה מסתדר. בעיקרון זה לא שמר לי את השינויים שעשיתי מהיום הראשון ליום השני, אז כל השחקני פרימיום שלי שביום השני שנתנו לא נכנסו להרכב. מי כן נכנס להרכב? לארקין, קפטן היה לי ליום הראשון, נתן לי 9, במצטבר זה 18, לצערי הוא נשאר קפטן. יחד איתו מרקוס האווארד -5 היה בחמישייה, ג'בארי פארקר 9-9 גם נשאר, דיוויד לייטי האגדי במחיר 4, העליתי אותו ל-13, נתן לי ניקוד, טווארס 21, מנק האגדי -3, שחקן שישי, פופה נתן 10, עכשיו לגבי השחקנים שנתנו פה פרימיום, אז שורטס מ-40 קוצץ ל-20, מילר, קודי נתן 17 קוצץ 8.5, האוטרו 23 קוצץ ל-11.5, ורומן סורקין האגדי 27 קוצץ ל-13.5, סך הכל ספסל איכותי מאוד, נתן פה כמעט 60 נקודות אם אני רואה פה פחות או יותר, חבל, אבל עליית ערך של 1.9 זה תמיד טוב, במיוחד לתקציב דל כמוני. אז השינויים, פופה הולך הביתה, אני מתלבט בין להעיף את לארקין לבין את שורטס, אני חושב שלארקין בסיטואציה המסוימת הזאת לא ייכנס, פארקר בחוץ ודייוויד לייטי. עכשיו מאמן נכנס הרברט, קל, קרסן, קל, מול מכבי זה חגיגה, איפה אתה קרסן פה? עכשיו יש לי 2 פורורדים ב-15-7, אז זה אומר שאני יכול לקחת מישהו ב-11-7, שליווי רנדולף תמיד טוב, זו אופציה טובה. כן, ליווי רנדולף נראה לי אחלה. עוד שאני לא אוהב שחקנים במכבי, אני אקח. ועוד פורוורד ב-4.6, אפשר פה לגרד אולי איזה גיפאי. יש פה גיפאי אחד. איפה גיפאי? גיפאי יקר. גיפאי יקר. הוא בכושר שיא. אז אולי כן, אני אשאיר את דיוויד לייטי האגדי, ובא לי להעיף את שורטס. להעיף את שורטס, נביא איזה גארד איכותי. אם אתה מעיף את שורטס, אתה כבר פה משדרג גם שוב את ליווי רנדולף. נכון. אתה יודע, אתה יכול להביא את סתם נאן ופטרוסב, לא יודע, נאן והרנן גומז, לא יודע. לא, נראה לי
לא יודע, אני חושב שמריו זוניה דיברתי עליו, הוא יהיה אצלי. וגארד אחר, מי אתה ממליץ פה? נראה לי מלאדון, יש לו משחק קל, מייק ג'יימס, לא יודע. אתה כבר בשלבים הכיפים של המשחק, אתה כבר לא אכפת לך מה זה. קח איזה מישהו מעניין, שאין. יאללה, ניקח מישהו שנרים אותו, רוקס. טוב, יאללה, יפה. בוא דקה נעשה איזה זריז, דקה, תן לי את השאר, נעשה דקה את ההמלצות זריז. כבר מאוחר, יאללה, אז דיברנו במאמנים, אז אתה הולך עם הרברט. כן. אני עם אלעד עם לסו ואני עם ברצוקה, אז באמת זאת השלישייה. ככה מהפרימיום לפחות פרימיומי. בסנטר אז דיברנו שוב פעם דניאל טייס וטייריק ג'ונס, זה הפרימיומים, טווארס גם בכושר טוב, זה השלישייה, אפשר להוסיף את דון תיאול. אני לוקח גם את פוריה או טארו, כל סנטר ייתן מול הכוכב. זה משחק אחלה לצבע, משחק חפירות, משחק באלגרד קשה, סנטר ייתן פה. כן, גם הם שתיהם טובים. זהו, בזולים אין יותר מדי איזה מציאות, יש רק שתיים, הצמד מביירן, ברנקוביץ' ואריס וחליפה דיופ. רוטיס גם, לא רע. כן, מול פרטיזן, גם אופציה בבית, באמת אחלה מהשלישייה הזאת של החמשים. זה הסנטרים, בפאור פורדים, אז שוב פעם, הכי חמים זה וזנקוב, זה ברור, אבל סורקין ופטרוסב. אני מאמין בשלישייה של מילאנו, מירוטיץ' לידי ושילץ בהתאם לתקציבים. אתה דיברת על זוניה, אחלה גם. לוצ'יץ' מול מכבי, אני גם סומך עליו, שיגרד קצת עבירות. זהו, יש פה עוד מישהו? נייג'ל אייז, מה אתה אומר, יום ראשון? אופציה לקפטן? הוא יקר, ומול ברצלונה אני לא בטוח שזה המצ'אפ מולו. אני נוטה להסכים. זהו, אני חושב שיש פה עוד שחקנים שיכולים להתברר, אבל הם לא כאלה בטוחים. אולי רוקס גידרייטיס, כאילו משחק האחרון הוא לא היה כזה טוב, אבל זה סוג השחקן, כאילו הוא נתן 11, לא שהוא היה נפילה, אבל אולי בבית מול הנדולו, הוא יכול לתת פה איזה כמה שלושות ולהיכנס לעניינים. כן, כן, יהיה פה קרב קליעות. יש את השחקן המעצבן היווני מבסקוניה, רוקובופולוס, הוא תמיד נותן איכשהו, הגיע ל9-1, כאילו. אתה מבין, זה מניה. התחיל באיזה 6 נראה לי. כן, הוא התחיל, לא יודע, אולי תבחרו אותו גבוה, אבל הוא הידרדר וחזר. התחיל 7-6, אבל הנה הוא ירד ל6-9 פה, 6-7. אז כן, יופי של קאמבקון. פיטרס, דיברתי עליו, אני רואה בו פוטנציאל, אבל הוא לא כזה זול, 8-8. טוב, זה הפאורפורדים, בגארדים, כל הפרימיום הראשונים להוציא את קמפצו הם מצוינים. כולם, דיברת על פנטר. למרות שאני הוצאתי טי.ג'יי שורטס, חבר'ה. טי.ג'יי שורטס עדיין טוב, אבל משיקולי תקציב אצלי, אז אני פיניתי מקום. כן, כי טי.ג'יי שורטס עולה 20 ונן עולה 3 פחות, כאילו, אז... תכלס הממוצע הפרש של 3-4, זה לא בשמיים. אדוארדס דיברנו, פנטר דיברנו, פרנסיסקו אתה המלצת, אני לא יודע, משחק חסר חשיבות, מפחיד אותי. בריינט, אם יש לכם אל תוציאו, לא יודע אם הייתי מביא, כנל רוקס. גודוריץ' דיברנו. בולדווין, סגרנו שלא, נכון? בולדווין לא, אי אפשר לסמוך עליו. יש את טרנט פורסט, הוא לאחרונה בסדר, אני לא יודע. יותר מבסדר. כן, הוא מצוין לאחרונה, אבל אתה יודע, היה לו רצף טוב ולקחתי אותו ב-28, אתה מבין? ז'לגריס ואלבה, תראה מה הוא נתן, ואז פתאום חזר. אני אתן שם מפתיע אולי, אתה יודע מה, פריזלי, כל העונה לא טוב, אבל באמת, הוא מקבל כל כך הרבה דקות מול בסקוניה, אני לא רואה מצב שהוא לא נותן, פשוט, הוא שחקן יותר טוב ממה שהוא מציג העונה, זה בטוח. האמת כן, ב-8-3 זה לא מחיר בשמיים, אפשר לאמר עליו. אולי אפילו גוס מול ביירן, מול אלבה, וויליאם גוס. גם יכול להיות אחלה. אני חושב מקיסיק שם זה המומלץ עבורי שם באולימפיאקוס. ואני מסכים איתך, יש את בריזואלה למי שרוצה ביום הראשון איזה נגיעה. זהו, אין פה יותר עוד שחקנים, ניקי אומניון, רציתי לקחת אותו שבוע שעבר, בסוף לא לקחתי, אבל הוא גם אחלה. באמת, אחלה, כאילו מספרים בסדר.
יחס למחיר. שכחתי את השם שהוא אצלי בקבוצה, איך קוראים לו? ברזקיס? איך קוראים לו? איגנס. הנה, איגנס. אז הוא אחלה, באמת, הוא איזה 4 פעמים דו ספרתי רצוף, כאילו אחלה, אחלה, אחלה. מאז 15, 16. שהשחקן הלך לאמריקה שם. כן, לוני ווקר הלך בזבז את הזמן שלו שם. חיפי גם, מול ריאל קשה. יכול להיות, ריאל לא שומרים בגרדים. אבל זה בגדול השמות הפופולריים. מי שאוהב, לך היה מתאים לקחת את אופס וואלה, ב-7-7. אופס אני לוקח אותו, וואלה, אני הולך להתקפה ביירן. מתאבד אופס עליו, לגמרי. וואלה, אופס יהיה אצלי. אופס זה כן, אופס, זה קל. מרקוס האוורד ואדוארדס, יותר מזה. אתה יודע, זה השחקנים אופס, מרקוס האוורד וזה, זה השחקנים שרק נגד מכבי נותנים. מתים על מכבי, לא יודעים לצאת מחסימות, השחקנים שם. זה השלשה קל, בלינלי, כל העגלות האלה שנותנים. טוב, זהו בגדול, את התפתו לה... יש את ההררה הזה מפריז. וואלה, הוא צלף, אתה יודע מה, הוא לא מקבל מספיק קרדיט. לא יודע מה כן, קורה שם. הוא צלף, תראה, מה שהוא התחיל לשחק, 13, 11 ו-10. אחלה שחקן, תדע לך. טוב, יאללה, היה איזה שאלה אחת מהבית, נעבור עליה דקה ונסגור. אימרי שואל, קיצור יש לו 0-6 בצד וחילופים מלאים, כאילו לא עשה כלום. זו הקבוצה, בנקי מאמן, ג'קסון, דוידוביץ', ארנן גומס, טייס, לארקין, ג'יימס, בריזואלה, שילץ, וזנקוב ופואריה. ככה, בנקי הייתי הולך לברצוקס, זה אותו מחיר. ולא יודע, הייתי נפטר מאו ג'יימס או לארקין, אחד מהם, כאילו זה נראה לי הכי דחוף. לא יודע. מסכים, אני לא יודע, לארקין ביום השלישי משחק, יש לך את הקפטן וזנקוב, אז כאילו חבל גארד כזה יקר לבזבז עליו את המחיר. הייתי לוקח גארד יותר, אולי רוקאס או שחקן קצת אחר, קרסן אפילו יותר טוב. כן, ודוידוביץ', ג'קסון ובנקי, תראה איך אתה מוציא שם משהו אחר בסיטואציה הזאת. דוידוביץ' אני חי איתו בשלום, ג'קסון לא יודע כמה הוא שווה. אני אישית שילץ פחות אוהב, אבל אם סטחי משאיר אותו, אז תשאיר. סך הכל מאמן זה הבעיה שלך המרכזית פה. מאמן ולארקין. לדעתי, בנקי, אתה מחליף אותו לברזוקס, חילוף קל אותו מחיר, לארקין משלמך אותו לאדוארדס או משהו. אדוארדס, ולא יודע, אתה יכול אפילו לפצל את ג'יימס וג'קסון לשתיים אחרים, בריינט ואיזה 7 כזה, 8 שדיברנו עליו, כמו גוס, אופסט אפילו, חבר'ה כאלה, כי תכלס לא תקפטן אותם, אז זה בסה להחזיק פרימיום שכאילו אתה לא תקפטן, או שילץ. אני באופן אישי חושב שמייק ג'יימס יש לו משחק מאוד קשה, ולמרות שהוא בכושר טוב, אני הולך פה הפוך על הפוך, ואני חושב שהוא לא יהיה טוב. אז כדאי לך להעיף את מייק ג'יימס. זה ההמלצה שלי, בלי אחריות. אני גם בלי אחריות, ג'יימס, לארקין וג'קסון, תביא 3 חדשים, רעננים, רכבת יפה על הגל איתם. כן, צריך לדעת גם מתי למכור את המניה. אחלה שם של הקבוצה, הפועל ג'רוזלם. יאללה, בהצלחה אימרי. יאללה, סגרנו. יאללה חבר'ה, היה אחלה פרק, ארוך וטוב, ויאללה, שיהיה שבוע טוב. יאללה, להתראות.